יושב לי בחדר, בחושך מוחלט כדי לפגוש את הפחד שלי, המוח שלי לא שקט מדמיין סיטואציות ושותק הפחד הוא קיים בי וצועק משדים מחשפות מפלצות מתחת למיטות עד לרצח אי שקט זה נצח איך שטיפת הזיעה יורדת לגבה מהמצח אני בסטרס הפחד הורס את השלווה תקוע דקה בריפית על מחשבה איך אוטובוס אותי דורס איך כל אהבה הם מתים איך את הפחד שלי חברי כן אני מוזר אך זה הזוי איך החוויה הזאת עשתה אותי שפוי כי נהייתי מודע נגמרו לי הפחדים בערך אחרי שעה ומה בעצם קרה הבנתי שאני סתום כי אני זה שרעד מבפנים אבל בחדר לא קרה כלום ובזמן שזה יורד לי אני נעשה עייף אבל עכשיו אני מבין שרק מי שצולל עמוק יכול באמת לרחף basis of life is sound and so in this way all sensation all feeling all experience whatsoever is moving through spectra when you think of a spectrum in what form do you think of it the spectrum is actually a circle it implies that you can't know one end of the spectrum without also knowing the other from this you get the idea of to be and not to be